חנוכה מתקרב, ובחנוכה בעצם אנחנו מציינים את הניצחון על היוונים. אני קראתי לנושא הזה, שאני מקווה שנספיק באמת לנגוע לפחות בנקודות המרכזיות בו, חנוכה, היוונים והמתייוונים. תופעת ההתייוונות היא תופעה ייחודית לגלות יוון. לא מצאנו בגלות בבל יהודים מתבבללים, ולא בגלות פרס יהודים מתפרססים, ולא בגלות אדום יהודים מתאדמים, אבל בגלות יוון מצאנו תופעה שנקראת התייוונות. זה מעניין, וצריך להבין את המשמעות של זה. צריך לדעת שההתייוונות, או היהודים שהתייוונו, לא היו מיעוט. הם היו רוב, רוב גדול מאוד. כשכתוב, כשאנחנו אומרים בעל הניסים, שהקדוש ברוך הוא, כשעשה לנו את הנס, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, אז להרבה אנשים יש מין אסוציאציה שרבים ביד מעטים, זה בערך כמו היום. נגיד בארץ ישראל היום יש לנו את הצבא, צהל מול צבאות ערב. עכשיו צבאות ערב כוללות הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מבחינה מספרית. והצבא הישראלי הוא אמנם צבא חזק, אבל הוא לא גדול מבחינה כמותית. עם ישראל בכלל לא, היישוב היהודי בארץ ישראל, מונה מספר מיליונים, יודע כמה, 5 מיליונים, תלוי את מי מחשבים ליהודי. נגיד, 5 מיליון יהודים, 6 מיליון יהודים, 5.5 כנראה זה הכי קרוב למדויק, של יהודים שגרים בארץ ישראל, מול 100 מיליון או 150 מיליון ערבים במזרח התיכון. אז זה, רבים ביד יש פה יחס של רבים למעטים. זה לא היה המצב. זה לא היה המצב כשמתתיהו הניף את נס המרד. כשמתתיהו אמר מי להשם אליי, או מי כמוך באלים השם, הצטרפו אליו אנשים בודדים, אנשים ספורים ממש. אחר כך, כשפתאום ראו איזה, את יד השם, היהודים, כשהיהודים הבינו שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים למכבים, ובאופן בלתי טבעי מצליחים לנצח את צבאות היוונים, אז הצטרפו אליהם. אבל רוב היהודים בזמן הקריאה של מתתיהו לצאת למלחמה נגד היוונים, רוב היהודים בארץ ישראל לא הזדהו עם זה. הם לא ראו ביוונים אויב, הם ראו ביוונים מישהו שהרים להם את רמת החיים וחשף אותם בפני התרבות היוונית. הם היו מתייוונים. אם חלילה לא היה מתרחש מרד החשמונאים, היוונים היו מחסלים את העם היהודי בלי לראות ירייה אחת. הם היו פשוט הופכים את כולם להלניסטים, ליוונים. תורת ישראל הייתה משתכחת, כמו שאנחנו אומרים בעל הניסים, שהם רצו להשכיחם תורתך ולהעבירה מחוקי רצונך, וזה כמעט קרה. ואז בא הנס הגדול שהשם עשה לישראל בזה שהוא נתן כוח לחשמונאים לצאת למלחמה בלתי הגיונית, וברור לחלוטין שהם לא ניצחו בכוחם. שוב, זה אחד מהעיוותים, זה שכאילו הם היו גיבורים, הם לא היו גיבורים כלל ועיקר. אנחנו אומרים בעל הניסים, ומסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. המכבים לא היו גיבורים. מי הם היו בכלל? לא היה להם רק הצבאי, הם היו כהנים, הם היו בחורי שיבה. הכהנים עסקו בלימוד תורה, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. הם לא היה להם עבר צבאי, הם לא היו בוגרי סיירות, והם לא היו בוגרי יחידות מיוחדות. אחרת זה לא היה נס. מעטים חזקים שמנצחים רבים פחות חזקים, זה לא נס. הנס היה שהם חלשים והם מנצחים. והם ניצחו בגלל שהם היו חלשים, והיוונים הפסידו בגלל שהם היו גיבורים, וזה הנס. עכשיו, מה שצריך לדעת, זה שהניצחון של המכבים, של החשמונאים, לא היה רק על היוונים, אלא
זה היה, הייתה פה מלחמה תרבותית. וההתייבנות של היהודים שהתייבנו, היא זו שהובסה ביחד עם היוונים פטרוניהם. ולכן החנוכה זה הניצחון של המכבים על היוונים ועל המתייוונים. עכשיו אני רוצה להסביר את הדבר הזה, זה דבר מאוד עמוק, שקשור לעולם כולו, למבנה של המערכת, למבנה של הבריאה. יש פה הרבה מאוד פרטים היסטוריים שצריך לדעת, קטעים מהתנך, וננסה לראות מה נספיק מתוך זה כדי להבין יותר נכון מה קרה. אז ככה, נתחיל מנבואה שמופיעה בספר דניאל, חיזיון נבואי, למעשה זה לא נבואה, בכמה מקומות, אני אציין רק שני פסוקים משני פרקים, שבו הנביא דניאל רואה חיזיון נבואי, הוא לא מבין מה הוא ראה, הוא מבקש פשר, נאמר לו הפשר, ואני אצטט רק קטע אחד, מי שרוצה לראות את כל הפרק, מוזמן לראות את זה, פרק ח' בספר דניאל. אז בפסוק י' בספר דניאל, פרק ח' כתוב כך, ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הימים. לפני זה הוא ראה חיזיון, הוא לא הבין אותו, הוא ביקש פשר, ושלחו לו מלאך שיבאר לו את הדברים. אז זה מה שאמר לו המלאך, ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הימים, באחרית הזעם, כי למועד קץ, העיל אשר ראית בעל הקרניים, או אני אצטרך בכל זאת להסביר כדי שתוכלו להבין על מה מדובר, למי שלא מצוי בעניין. בחיזיון שלו הוא רואה עיל עם קרניים, שתי קרניים, אחת גדולה מראותה, שתי קרניים, והעיל הזה פורץ וכובש ארצות רבות, ואף אחד לא יכול לעמוד בפניו. ואחרי זה הוא מתאר שהוא פתאום רואה עז, צפיר עיזים, שזה עז, זה קטן, הרבה יותר מעיל, עיל זה גדול, העז הוא קטן, ולעז הזו יש רק קרן אחת, והיא יוצאת מבין עיניו של, של העז, והעז הזו רצה ממערב למזרח, והיא רצה ישר אל העיל הזה, פוגעת בו ושוברת לו את שתי הקרניים, ואחר כך היא בעצמה, הקרן הזאת נשברת. ובמקומה צומחות ארבע קרניים. זה הפירוש של מה שהוא ראה. ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הזעם, כי למועד קץ, העיל אשר היית בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס. ושני הקרניים זה מדי ופרס. כורש הפרסי ודריווש המדי. והצפיר, השעיר, מלך יוון. עכשיו צריך לדעת, דניאל אמר את זה בערך 50 שנה לפני שאלכסנדר מוקדון נולד. אז הוא אומר, הנבואה שהוא רואה כאן, הקרן הגדולה אשר בין עיניו של השעיר הזה, של הצפיר העיזים הזה, הוא המלך הראשון. והנשברת ותעמודנה ארבע תחתיה, ארבע מלכויות מגוי יעמודנה ולא בכוחו. מלכותו תתפצל כשהוא יהיה בכוחו. כשהוא יהיה, מלכותו תישבר ותתפצל לארבע מלכויות. זה מופיע בפרק ח', זה מופיע גם בווריאציה בפרק ב' ובפרקים אחרים בדניאל, אבל בואו נדלג עכשיו לפרק י' א'. שוב, נראה פסוק אחד או שניים מתוך ארבע פסוקים, מתוך תחילת פרק י' א'. וכך הוא מתאר, ואני בשנת אחת לדריה ושמדי, זה השנה הראשונה של גלות, של שלטון הפרסים. ואני בשנת אחת לדריה ושמדי, עמדי למחזיק ולמעוז לו, ואתה אמת אגיד לך, הנה עוד שלושה מלכים עומדים לפרס. והרביעי העשיר עושר גדול מכל, וכחזקתו בעושרו יאיר הכל את מלכות יוון. ועמד מלך גיבור, ומשל ממשל רב, ועשה כרצונו. שוב, זו התייחסות לאלכסנדר מוקדון, שיגיע מיוון. מלך גיבור ומושל ממשל רב, ועשה כרצונו. אם אפשר לא ללחוץ על השולחן. אוקיי. ועמד מלך גיבור ומושל ממשל רב, ועשה כרצונו, וכעומדו, כלומר, כשהוא יהיה בשיא עמידתו, בשיא כוחו, תישבר מלכותו,
ותחץ לארבע רוחות השמיים. והם התפלגו לארבע מלכויות. אוקיי. על הקטע הזה יש ברייתא בסדר עולם. סדר עולם זה סדר הדורות, ברייתות של דברי תנאים. נראה מה כתוב כאן. על הפסוק הזה בדניאל, בפרק ח' ובפרק י' א'. והצפיר והשעיר מלך יוון הוא המלך הראשון, ועמד מלך גיבור ובעומדות יישבר שם. אומרת על זה הברייתא, זה דברי תנאים על הפסוקים האלה בדניאל. הוא אלכסנדרוס מוקדון, שמלך י' ב' שנה. עד כאן היו הנביאים מתנבאים ברוח הקודש. מכאן ואילך, הט אוזנך ושמע דברי חכמים. שנאמר, כי נעים כי תשמרם בבטנך להיות בהשם מבטחך, ונאמר, הלא כתבתי לך שילשים, להודיעך קוש דברי אמת, וכן הוא אומר, שעל אביך ויגד חזקניך ויאמרו לך, יכול זקני השוק, תלמוד לומר ויאמרו לך, למדת זקן זה שקנה חוכמה. אני אסביר טיפה מה כתוב כאן. אלכסנדר מוקדון כבש את העולם. הוא הגיע לארץ ישראל 34 שנה אחרי הקמת הבית השני. הפרסים התירו את הקמת הבית השני, כה אמר כל ראש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים, ואז הפרסים התירו לנו לבנות את הבית השני. מי שבנה את הבית השני היו הנביאים האחרונים, חגי, זכריה ומלאכי, שמלאכי הוא עזרא, אומרת הגמרא במסכת מגילה. ו34 שנה עדיין היו נביאים בישראל. יש מקור נוסף שאומר ש מי שמתו נביאים האחרונים, חגי, זכריה ומלאכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל. זה גמרא במסכת יומא בדף ט'. עכשיו, בואו תראו רגע את הדבר הבא. כאן כתוב שכשאלכסנדר מוקדון מלך התחיל למלוך, אז עד אז הייתה נבואה. זאת אומרת, שחגי, זכריה ומלאכי מתו בשנה שבה אלכסנדר מוקדון מלך. ולכאורה יש פה ציון של המאורע. אבל זה הרבה יותר מזה. כלומר, זה כאילו קרה במקרה שבשנה שאלכסנדר מוקדון הגיע לארץ ישראל וכבש את המזרח התיכון, באותה שנה מתו חגי, זכריה ומלאכי, כלומר פסקה נבואה מישראל. זה לא מקרי. תראו עוד מעט, זה דבר מאוד עמוק, זה לא מקרי. יוון ומלכות יוון היא גורמת או מחייבת סילוק הנבואה מישראל. הנבואה פסקה, כתוב, מי שחרב בית ראשון פסקה נבואה. אבל חגי, זכריה ומלאכי נולדו לפני חורבן הבית הראשון. היו בבבל את 70 השנה של גלות בבל, ובאו ובנו את הבית השני, הם היו כבר מבוגרים, והם מתו, הנביא האחרון מת בשנה שבה מלך אלכסנדר מוקדון. אז נראה בהמשך, יש פה קשר מאוד עמוק, זה מבואר בעיקר בתורת הקבלה, בין העובדה שמלכות יוון כבשה את העולם, ובעיקר את ארץ ישראל, לעובדה שפסקה נבואה. אני רק אזכיר פה משהו שיכול להיות שאתם מכירים. הגמרא מספרת במסכת יומא בדף ס"ט, שכשאלכסנדר מוקדון בא בפעם הראשונה לארץ ישראל, הוא פגש את שמעון הצדיק. היה שם איזו גזרה שהכותים הלשינו למלך לאלכסנדר מוקדון, ואז שמעון הצדיק הלך לבטל את הגזרה, וכשהם נפגשו, אז אלכסנדר מוקדון ירד ממרכבתו והשתחווה לשמעון הצדיק. נפל לו פה. Here, this is yours, probably. אוקיי. שמעון הצדיק, אלכסנדר מוקדון, כשראה את שמעון הצדיק, הוא השתחווה לו. שאלו אותו, מלך גדול שכמוך משתחווה ליהודי זה? אז הוא גילה להם, אמר להם, כך אומרת הגמרא, אמר להם אלכסנדר מוקדון, שהיהודי הזה, הוא היהודי שבגללו אני מנצח את כל המלחמות שלי. דמות דיוקנו של זה מנצחת לפניי בבית מלחמתי.
הרי אלכסנדר מוקדון כבש את כל העולם בסערה, בצורה לא מובנת לחלוטין. הגמרא הזאת אומרת שאלכסנדר מגלה שהסיבה שהוא הצליח בכל המלחמות שלו זה בגלל היהודי הזה. דהיינו שמעון הצדיק, שהוא לא ראה אותו מעולם לפני זה כבשר ודם, אבל הוא ראה אותו תמיד כהולך לפני המחנה, ועוז הוא תלה את סיבת הצלחותיו וניצחונותיו ביהודי הזה. מי היה שמעון הצדיק? הוא היה משיירי כנסת הגדולה. בכנסת הגדולה היו 120 חברים. אומרת הגמרא בתלמוד ירושלמי ש86 מהם היו נביאים מתוך 120. אלה שלא היו נביאים, הם היו בסנהדרין יחד עם הנביאים בכנסת הגדולה, ואחד מהם היה שמעון הצדיק. כלומר, שמעון הצדיק היה כבר חכם שאינו נביא, והוא הראשון שעמד בראש הסנהדרין והיה הכהן הגדול אחרי עזרא. עזרא עמד בראש הפורום של אנשי כנסת הגדולה, כשמת עזרא, מי היה הכהן הגדול אחריו ומי היה ראש הסנהדרין? אגב, זה שני תפקידים שונים שהם לא בהכרח זהים, במקרה הזה זה היה זהה. אז שמעון הצדיק היה התנא הראשון שמופיע במשנה, נשיא הסנהדרין שאיננו נביא. ולכן הסיפור הזה קשור למה שאנחנו לומדים כאן, שנבואה מסתלקת בגלל יוון, כי יוון עולה לגדולה בגלל שמעון הצדיק. ויש פה קשר פנימי מאוד מאוד עמוק, שננסה טיפה ללמוד אותו, זה דבר שוב מאוד עמוק. בוא נראה עלה עוד כמה מקורות. המשך חוכמה על ספר במדבר, מביא את הברייתא הזאת בסדר עולם פרק למד, ותראו מה הוא אומר. עד כאן היו הנביאים מתנבאים ברוח הקודש. פירוש, מי שהרגו את יצר הרע בטלה הנבואה. למה הוא מתכוון? הוא מצטט פה את הגר"א, הוא מצטט פה את הגאון מווילנה. המשך חוכמה מצטט את הגאון מווילנה על הברייתא הזאת בסדר עולם. אבל הוא מוסיף פה משהו שלא מופיע בברייתא, וזה שהרגו את יצר הרע ולכן בטלה הנבואה. ומבאר המשך חוכמה, וזהו יצרא דעבודה זרה, כמבואר בסוטה ביומה דף סט עמוד ב'. מה הסיפור? אז בואו נראה קטע נוסף בדברי הנבואה, כדי להבין את עומק העניין הזה. בספר נחמיה, פרק ט', סוף ספר נחמיה, עזרא ונחמיה בנו את הבית השני, היו הנביאים האחרונים, והנה כתוב פה כך, בפרק ט'. וביום 24 לחודש הזה, החודש הזה זה חודש תשרי, בכף דלת בתשרי, נאספו בני ישראל בצום ובסקים ואדמה עליהם, ויבדלו זרע ישראל מכל בני נחר, כי יש שם נישואי תערובת גדולים מאוד, ועזרא ונחמיה הפרישו אותם מבנות הנחר, ויעמדו ויתוודו על חטאותיהם ועוונות אבותיהם, ויקומו על עומדם ויקראו בספר תורת השם אלוהיהם רביעית היום, ורביעית מתוודים ומשתחווים להשם אלוהים. עכשיו כתוב פה בהמשך כך, ויקום על מעלה הלוויים ישוע ובני קדמיאל שווניה בני שרביה בני קנני. אלה שמות של הלוויים שעמדו שמה על הבמה, על מעלה הלוויים, וכתוב פה כך, ויזעקו בקול גדול אל השם אלוהים. ולא כתוב פה על מה הם זעקו ועל מה הם התפללו. בפשטות מדובר פה על כך, אבל כבר זה נכתב קודם לכן, שויבדלו זרע ישראל מכל בני נחר ויעמדו ויתוודו על חטאותיהם. כן, ויקומו על עומדם. עכשיו, הלוויים פה מתפללים איזו תפילה מיוחדת שלא מבואר מהי. אז כך כתוב כאן, ויזעקו בקול גדול אל השם אלוהים. הגמרא במסכת יומה מתייחסת לפסוק הזה ומבארת מה היה שם. סליחה, במסכת סנהדרין זה מופיע בסנהדרין ס"ד. ויזעקו בקול גדול אל השם אלוהים. שואלת הגמרא, מה יאמרו? על מה הם התפללו? אמר רב יהודה ויתם הרבי יונתן, ביה ביה, ביה ביה זה כאילו אוי אוי. היינו דאחרי ולוויתה וקליה להכלה וקטלינו לצדיקה והגלינו לישראל מהרעיו ועדיין הוא מרקד בינן. הם עכשיו הולכים לבנות את הבית השני. ולפני שבונים את הבית השני, שהצורך בבנייתו היה בגלל שחרב הבית הראשון. לפני שבונים את הבית השני,
צריך להבין מה היו הסיבות לחורבן של הבית הראשון. כי אם סיבות החורבן יימשכו, אין טעם לבנות את הבית השני. כי כמו שהראשון חרב בגלל הסיבות האלה, גם השני יחרב. אז הם ישבו ודנו בשאלה למה בחרב הבית הראשון. וכמובן, הדבר המרכזי ביותר היה עבודה זרה. עבודה זרה גילוי הרעיות השפיכות דמים, אבל הדבר הראשון היה עבודה זרה. אז עכשיו הם שואלים את עצמם, בשביל מה לבנות את הבית השני אם יש עדיין עבודה זרה? יש יצר של עבודה זרה, יש פיתוי של עבודה זרה. ואז אם נבנה את הבית השני, הוא יחרב כמו הראשון. אם הראשון חרב בגלל העבודה זרה, גם השני. כלומר, לפני שאנחנו בונים את הבית השני, צריך לסלק את הסיבות שגרמו לחורבן הבית הראשון. על זה הם התפללו. הם אומרים כך, היינו דאחרב אלה ביתה. הדבר שהחריב את הבית הראשון היה עבודה זרה. והוא החריב את הבית. וקל יהיה להיכלה, קלה את ההיכל, שרף את ההיכל. וקטלינו לצדיקה, ובגללו, בגלל עבודה זרה או יצר הרע של עבודה זרה, נהרגו צדיקים רבים. ועם ישראל גלה מארצו, והגלינו לישראל מהרעיו, הגלה את עם ישראל מארצם. ועדיין הוא מרקד בינן, כלומר אותו יצר הרע שגרם לעבודה זרה, עדיין נמצא בינינו, הוא רוקד, זאת אומרת, הוא על הסוס, הוא רוקד. ואז הם מתפללים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו כך, כלום יהבת אלן, אלא לקבולה באגרה. למה נתת לנו את האתגר הזה, את הצ'אלנג' הזה, את היצר הזה, יצר רע של עבודה זרה, כדי שנתגבר עליו ונקבל עליו שכר. לא איהו בעינן ולא אגרה בעינן. אנחנו לא רוצים לא אותו ולא את השכר. כלומר, מה הם בעצם אומרים? כל הסיבה שנברא בעולם יצר, זה כדי שהאדם יתגבר על היצר ויקבל שכר. אבל הם אומרים, אם אנחנו מסתכלים, אז המצב הוא שהם לא מצליחים להתגבר על היצר. אז מה הרעיון לעשות יצר שרוב האנשים לא מתגברים עליו? כל הרעיון היה כדי שנקבל שכר, אבל אין שכר, יש הפסד. לכן אין מקום ליצר הזה. לא איהו בעינן ולא אגרה בעינן. אין צורך לא בו ולא בשכר שנקבל עליו אם נתגבר עליו. עכשיו, הם התפללו על העניין הזה בדבקות, בתר דאביקו בית ותלת היומה בתעניתה. זה היה הדבר. הם אמרו, אין טעם לבנות בית המקדש אם עדיין יהיה יצר הרע. ישבו שלושה ימים בתענית, באו רחמה, התפללו, נפל להופית כמרקיע דאב הכתיב באמת. נפל להם פתק משמיים ועל הפתק היו כתובות שלוש אותיות, א' מ' ת'. אמר רבי חנינא, שמע מן החותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. כלומר, הקדוש ברוך הוא הסכים איתם שאין צורך או אין מקום ליצר הזה כי יותר נכשלים בו מאשר הרווח של אם מתגברים עליו מקבלים שכר. נפק כגור, אז מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שלח להם פתק שכתוב באמת? אני מסכים איתכם. צריך לבטל את היצר הזה. נפק כגור ידנורה מבית קודשי הקודשים. קרה דבר מאוד מעניין, במקום שיהיה קודש הקודשים, הם בונים את בית המקדש. אז במקום שהיה קודש הקודשים, יצא משם גור אריה, אריה קטן של אש, מתוך קודש הקודשים. אמר לו הנביא לישראל, היינו יצרה דעבודה זרה. אמר להם הנביא, היו שם כמה נביאים, הנביא עזרא כנראה, זה היצר של עבודה זרה. עכשיו זה מעניין מאוד. למה היצר של עבודה זרה יוצא מתוך קודש הקודשים? ומה זאת אומרת שהוא אריה קטן? ומה זאת אומרת שהוא מאש? נפק כי גוריה דנורה, גור אריה עשוי מאש מקודש הקודשים. אמר, בוא נראה רגע, אחרי זה נחזור לבאר את זה. אמר להם נביא לישראל, זהו היצר של עבודה זרה. תפסו אותו. בעד את הכתפסלי, השתמת בינית המיני, ועזל קלה בארבע מאה פרסים. כשתפסו אותו, את האריה הזה, נתלשה לו שערה. וזה כאב לו, והוא שאג. והשאגה שלו הגיעה למרחק של 400 פרסות. 400 פרסה. אבל תפסו אותו. אמרו, יחי נעביד, מה נעשה עכשיו איתו? תפסנו אותו, עכשיו מה נעשה איתו? דילמה משמיא מרחמיה עלי, שמא משמיים ירחמו עליו ויחזירו אותו לתפקוד. אמר לו נביא, אז אותו נביא, עזרא, אמר להם, שדיו בדודה דאברה, תכניסו אותו לתוך מין מכלאה כזו, דוד של
נחושת, וכסיור בעברה דשייף קלה, תחסו אותו גם כן במכסה של נחושת, דכתיב, וכאן יש ציטוט מפסוק בזכריה, ויאמר זאת הרשעה, אז כנראה שהנביא זה זכריה, לא עזרה. ויאמר זאת הרשעה וישלח אותה אל תוך היפה וישלח את אבן העופרת על פיה. סגרו אותו. עכשיו הוא שם, הוא לא יכול לצאת. אמרי, הועיל ועת רצונו, ניבא ערך מהיצרה דעבירה. הועיל ומשמיים מקבלים והסכימו איתנו שיצר של עבודה זרה כבר אין לו מקום. הרי יש עוד בעיה אחת, יש עוד יצר אחד שהוא בעייתי מאוד, וזה יצרה של עריות. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז בואו נבקש גם שימסרו בידינו, שיבטלו את היצר הרע של עבירה, את היצר הרע של עריות. אם שר בידיו, אז כנראה הם עשו את אותו תהליך, והוא נמסר בידיהם. שוב, גור אריה של אש, שהוא היצר הרע של עבירה. אם שר בידיו וחבשוהו תלת היומה, במקרה הזה הם לא שמו אותו בתוך סדוד, אלא אסרו אותו, שמו אותו במאסר לשלושה ימים. איבאו באתה בת יומה לחולה ולא אשכחו. חיפשו ביצה טריה, בת יום, ביצה שהתרנגולת הטילה אותה היום, ולא מצאו. למה? כי כשקלעו את היצר של עבודה זרה, של עריות, של קשר, של יצר המין, אז התרנגולים לא התעניינו יותר בתרנגולות, כמו שכל בעלי החיים ובני אדם, לא היה יותר את היצר הזה של עריות. לא היו ביצים. עכשיו, הם עשו מזה חשבון, אם אין ביצה בשביל חולה, איך העולם מתקיים? אז אין ברירה, חייבים לשחרר אותו. אמרו, איך הנה אביד? מה נעשה? ניבא אפלגה, נשחרר אותו ונבקש שיצר הרע של המין לא יחול על איסורי עריות בלבד, שהוא לא יהיה אפקטיבי, לא יהיה לאדם משיכה לנשים שאסורות לו. פלגה מריקיה לא יהווה. לא נותנים חצי, זה או הכל או כלום. משמיים לא יאשרו לנו חצי. מה שעשו הם הבינו שאין להם ברירה אלא לשחרר אותו. אז הגמרא אומרת שמה שהם עשו, כחלין הוא לעיני. הם עיוורו אותו. הוציאו לו את העיניים, לגור אריה הזה של ה... ושחררו אותו. ומה זה עזר? אהני בי דלא יגרי איניש בקרובותי. זה עזר לזה שאין לאדם בריא, אדם נורמלי, יש תמיד חולים, אבל לאדם נורמלי אין משיכה מינית לקרובות המשפחה האסורות לו, לאמו, לביתו, אין משיכה מינית כזאת אצל אדם נורמלי, היום כבר יש גם תופעות כאלה. אבל זה אומר שהעולם נהיה יותר חולה. אדם בריא אין לו משיכה לקרובות משפחה. זהו, אז זה הסיפור. טוב, אני רק ממש, זה אוהב וזה לא הנושא, אני רק אומר בדרך אגב. קודש הקודשים, אנחנו רואים פה שהוא יצא מקודש הקודשים. התכלית של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם זה לעשות לו דירה במציאות הפיזית, בעולם הגשמי. הדירה בפועל של הקדוש ברוך הוא בעולם הגשמי זה בקודש הקודשים. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. העולם הגשמי הוא עולם מנוגד למציאות הרוחנית. הוא עולם שיש בו אפשרות להתעלם מהעולם הרוחני. יש בו אפשרות להתעלם מהתכלית. התעלמות מהתכלית זה נקרא עבודה זרה. זה להתמסר, לעבוד, להתבטל כלפי כוח שהוא זר לאמת. התכלית של הבריאה, של המציאות של העולם הזה, זה שמתוך ההסתר והאפשרות האחרת, האפשרות לבחור בצד האחר, האפשרות הזאת היא גם אפשרות להתגבר על הצד האחר ולדבוק באמת. ואז זה קודש הקודשים. קודש הקודשים זה גילוי של הקדושה בתוך מציאות של אסתר. לכן נברא היצר, לכן נברא הסתרא אחרא. אנשי כנסת הגדולה הגיעו למסקנה שאין טעם לבנות את הבית השני כי הוא יחרב כמו קודמו, אם היצר הזה שהיה לו המון כוח, המון עוצמה, יהיה במלוא תוקפו הלאה. לכן הם הגיעו למסקנה שצריך לבטל אותו, והם התפללו על זה, והקדוש ברוך הוא הסכים איתם. כשהוא הסכים איתם, אז נפל פתק משמיים שנאמר באמת, אני מסכים איתכם, ואז יצא מקודש הקודשים, כלומר הוא פרש. הקדוש ברוך הוא הסכים להוציא אותו מהאפשרות להגיע לרמת קידוש השם ברמה הגבוהה ביותר של קודש הקודשים, הוא פרש. עכשיו צריך לדעת שהוא גיבור. גיבור כארי.
והוא אש. אש, אני לא אכנס עכשיו לעניין הזה. בכל מקרה, זה היה הסיפור. מה למדנו כאן? שכשאנחנו חוזרים לפסוקים האלה בנחמיה, אנחנו רואים שכשבנו את הבית השני, ביטלו את היצר של עבודה זרה. היה פעם יצר כזה. נבין, יצר הרע של עריות קיים גם היום. וכולם יודעים כמה חזק הוא. כמה קשה להתגבר עליו. הוא חזק. אין לנו היום יצר של עבודה זרה. היום הרבה אנשים מסתכלים, אני יודע, מי שלומד את העניין הזה שפעם השתחוו לעבודה זרה, זה נראה לנו כל כך מטומטם. מה, איזה מין דבר זה לקחת איזה אבן, להחליט שזה נותן לך את החיים ואת הפרנסה ואת השפע, להשתחוות לאבן או לחיה או לשמיים או לכוכבים או למזלות, זה נראה לנו מפגר בצורה בלתי רגילה. צריכים להבין. זה בגלל האירוע הזה. בגלל שבוטל היצר, כי פעם היה יצר כזה. מה זה יצר? יצר זה דבר לא הגיוני. אבל זה מין משהו שדוחף אותך לעשות דברים. כדי להמחיש את זה, אני פשוט אתן דוגמה פשוטה. הזכרתי קודם לכן, יש עוד יצר, נכון? יצר רע של עריות. כמה חזק הוא? מאוד חזק, נכון? בואו נדמיין, נשווה בנפשנו אדם חלילה, שנפגעו אצלו עברי הרי, עברי הרבייה. הוא לא מתפקד מבחינה מינית. נגיד סריס, אדם שנולד מסורס, גבר שנולד מסורס, נולד ככה. הוא מסתכל על העולם, הוא לא מבין. למה הבחורים רוטפים אחרי הבחורות, ולמה הבחורות רוטפים אחרי הבחורים? הוא לא מבין את זה בכלל. כי זה לא נמצא אצלו בסיסטם, הוא לא מבין מה הקטע, למה אנשים כל כך משתגעים מהדבר הזה. אז זה המשל, הנמשל, זה לא משל, זה ככה. אנחנו היום לא מבינים למה פעם עבדו עבודה זרה, פעם היה לאנשים יצר לעבוד עבודה זרה. לנו אין את היצר הזה, לכן מהמקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו יכולים להבין מה משך אותם. עכשיו אני אוסיף על זה עוד כמה דברים. תראו, שוב, גם זה דבר חשוב לדעת אותו, והוא דבר מאוד עמוק. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. האדם מורכב מגוף ומנשמה. האדם צריך לנהל את עצמו לפי האמת, הן בגוף והן בנשמה. אבל כדי שיהיה אפשרות כזאת, שתהיה בחירה, צריך היה לייצר אלטרנטיבה לאמת. זה הדבר שנקרא סטרא אחרא, הצד האחר. עכשיו צריך לדעת שכמו שיש צד חיובי בנשמה, כמו שבגוף יש אפשרות לבחור נכון ולבחור לא נכון, יש גם בנשמה אפשרות לבחור נכון ולבחור לא נכון. במילים אחרות, יש שני סוגים של יצרים. יש יצר הרע פיזי ששייך לגוף, ויש יצר הרע רוחני ששייך לנשמה. היצר הרע הרוחני שייך להלכות דעות. האם לבחור באמת, באלוקים, או ללכת לדבר זר, שנקרא עבודה זרה. עבודה זרה זה יצר אינטלקטואלי רוחני. עריות זה יצר פיזי. אז פעם היו שניים כאלה. היה יצר הרע הרוחני ויצר הרע הפיזי. ליצר הרע הרוחני קראו יצרה דעבודה זרה, ליצר הרע הפיזי קוראים יצרה דעבירה. בונים את הבית השני, אין טעם, הם אומרים, אנשי כנסת הגדולה לבנות את הבית השני, אם יצר הרע של עבודה זרה ימשיך. כי אם הוא ימשיך במלוא תוקפו, כשם שהבית הראשון נחרב בגללו, גם הבית השני נחרב בגללו, אז למה לבנה אותו? ביקשו לבטל אותו והקדוש ברוך הוא אישר להם, נפל פתק משמיים שכתוב בו אמת, והיצר הזה בוטל. ומאז שהוא בוטל, שימו לב, אנחנו חיים אחרי הביטול הזה, אין לנו הבנה בכלל למה לאנשים הייתה משיכה לעבודה זרה. יצר הרע של עריות קיים, שוב, עברו את עיניו. לכן אדם נורמלי, אין לו יצר, אין לו משיכה מינית לבנות משפחתו, לאחותו, לביתו, לאמו. למרות שהיום בדור המושחת שלנו כבר גם את זה יש. אבל עדיין זה חריג. בכל מקרה זה לא לפי הטבע, זה כבר מצב של הידור עבירה. בוטל יצר הרע של עבודה זרה, זאת עובדה היסטורית מדהימה. זאת אומרת, היה פה שינוי במבנה האדם מבחינת
השדה, השדות של הבחירה שלו. אחרי שלמדנו את זה, בואו נחזור לדבריו של הגאון מווילנה. אומר הגאון, הוא מביא את הברייתא הזאת בסדר עולם, שכשאלכסנדר מוקדון מלך, אז מתו הנביאים האחרונים. והוא מוסיף, הגאון מווילנה, שהנביאים היו, עד כאן היו הנביאים מתנבאים ברוח הקודש, עד כאן זה עד הקמת הבית השני, פירוש, אומר הגאון מווילנה, משהרגו את יצר הרע, בטלה הנבואה. מה הקשר? מבאר את הדברים הרב דסלר במכתב מאליהו. בואו נראה מה הוא אומר. זה בחלק ג' עמוד 277. בביאור הקשר שבין ביטול יצרא דעבודה זרה לביטול הנבואה, ההסבר הוא שראו אנשי כנסת הגדולה צורך להשתדל בכל כוחותיהם הרוחניים לבטל מישראל את יצר הרע של עבודה זרה, שבו ראו את סיבת החורבן, והיו מוכנים לוותר תמורת זה על השכר הגדול הכרוך במציאותו של יצר הרע הזה וכיבושו. לא איהו בעינן ולא אגרה בעינן. אומר מכתב מאליהו, ומצינו בדברי רבנו צדוק הכהן, שכל עוד שהיה קיים יצר הרע של עבודה זרה, הייתה כנגדו הנבואה, זה לעומת זה. נבואה זה דבר מדהים, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם הנביאים. מול זה היה צריך משקל נגד, דבר מאוד מאוד חזק, נגטיבי מבחינה רוחנית, שנקרא יצרא דעבודה זרה. מהרגע שבונים את הבית השני, והתנאי של אנשי כנסת הגדולה לבנות את הבית השני, זה לבטל את היצר, זה לבטל את היצר של עבודה זרה, ממילא צריך לבטל גם את הכוח של הקדושה שנקרא נבואה. ולכן זה קשור אחד לשני. במילים אחרות, יצרא דעבודה זרה זה הנגטיב שהפוזיטיב שלו זה נבואה. עכשיו תראו הלאה. שכל עוד שהיה קיים יצרה של עבודה זרה, הייתה כנגדו, זה רב צדוק, רבי צדוק הכהן. שכל עוד שהיה קיים יצרה של עבודה זרה, הייתה כנגדו נבואה, והיו ניסים גלויים בישראל, כי זה לעומת זה עשה לאלוקים, שכן לעולם יש שיווי משקל בין כוחות הקדושה והתומה. וכל זמן שהייתה נבואה בעולם שעל ידה משיגים אמונה, חושית, כלומר מוחשית, היו לעומתה גם כוחות טומאה מוחשיים שפעלו לצד העבודה זרה, כגון רוח השקר של הנביאה הבעל, הכישוף, כל זה קשור למחלקה של עבודה זרה, וכל זה כדי שתישאר בחירה חופשית. וכן רואים אנו, שימו לב, שבתחילת ימי הבית השני בטל יצרא דעבודה זרה, ולעומתו פסקה גם הנבואה מישראל. בגמרא במסכת בבא בתרא, בדף י"ב כתוב כך, אמר רבי עבדי מדמיין חיפה, מיום שחרב בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. אז אנחנו יודעים שמאז שחרב בית המקדש בטלה נבואה, רק לא תמיד יודעים את הדבר הזה, שהנבואה ניטלה מן הנביאים, כלומר אין עוד יותר צינור תקשורת בין הקדוש ברוך הוא לבין הנביאים, אבל הנבואה שניטלה מן הנביאים נשארה או ניתנה לחכמים. זוכרים את הברייתא בסדר עולם? בואו נראה אותה שוב. מה כתוב בברייתא? איפה זה? מכאן ואילך. הנה. בברייתא בסדר עולם כתוב כך. ועמד מלך גיבור הוא אלכסנדר מוקדון. עד כאן היו הנביאים מתנבאים ברוח הקודש. מכאן ואילך הט אוזנך ושמע לדברי חכמים. זאת אומרת, יש נביאים ויש חכמים. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסורה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים. ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. עכשיו ראינו שכנסת הגדולה זה פורום של 120, שבתוכם בדור הראשון, בהתחלה, היו 86 נביאים שעלו מבבל, אבל היו 34 חברים בסנהדרין הזאת, בכנסת הגדולה, שלא היו נביאים. מה הם היו? התנאים. הם החכמים. שמעון הצדיק היה מכללה, משיירי כנסת הגדולה, כלומר הוא היה מחברי אנשי כנסת הגדולה שלא היו נביאים. הנבואה אם כן ניטלה מן הנביאים וניתנה לחכמים. נבואה
נסתלקה רוח הקודש מישראל, והנבואה ניטלה מן הנביאים וניתנה לחכמים. שואלת הגמרא בבבא בתרא, אתו חכם לאו נביאו? כאילו יש חכמים ויש נביאים וזה לא קשור, וחכם לא יכול להיות נביא בזמן שהייתה נבואה? אומרת הגמרא, הכי כאמר, אף על פי שניטלה מן הנביאים, מן החכמים לא ניטלה. אין יותר נבואה. הנבואה ניטלה. אבל מה זה אומר? יש נבואה שבה הקדוש ברוך הוא מנבא את הנביא, כלומר מוסר מידע לנביא. יש נבואה שנמצאת אצל מי שלומד את התורה. והנבואה הזאת לא ניטלה. הקדוש ברוך הוא מפסיק לדבר אל הנביאים. עכשיו צריך שוב גם לקשר את זה למשהו נוסף. צריך לדעת שכל הנביאים בישראל קמו בגלל משה. ב-13 עיקרים יש לנו עיקר אחד שמדבר על כך שיש נבואה. עיקר נוסף, כי עיקר בפני עצמו, הוא עיקר אחר, זה שלא קם בישראל נביאות כמשה. שמשה הוא רבם של כל הנביאים. המשמעות של זה בין היתר היא כזאת. משה אמור להיות היה הנביא היחיד. במעמד הר סיני, עם ישראל אומר למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פן אמות. ומשה אומר שהקדוש ברוך הוא שמע את כל דבריהם, בדברכם אליי, ויאמר היטיבו כל אשר דיבר. אחרי זה משה רבנו אומר לנו, בספר דברים, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפיו. זאת אומרת, לא רק שהקדוש ברוך הוא הסכים איתם, שאפשר עכשיו שרק 10 מתוך 613 המצוות נאמרו במעמד הר סיני, ואת יתר ה-603 משה יעלה להר, לפי הצעתם של בני ישראל, יעלה להר והקדוש ברוך הוא מסכים איתם, שמשה ילך וילמד את ה-603 וילמד אותם, לפי הצעתם, הוא אומר יותר מזה, אני אמשיך לדבר איתכם גם אחרי משה, נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך ונתתי דבריי בפיו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא ימשיך למסור מסרים נבואיים כשם שהוא מסר למשה את התורה לנביאים שיבואו אחרי משה. עד מתי? עד עזרא. מעזרא אין כבר יותר נביאים. אז מה יהיה עם התורה? התורה שנמסרה למשה ולנביאים שאחריו תלמד על ידי החכמים, והחכמים מתוך מה שהם למדו יקבלו כוח נבואי. לא נבואה שבאה מבחוץ, אלא נבואה שבאה מבפנים. זה מה שכתוב כאן. זה הפירוש שלא שנתלה נבואה מן הנביאים. דהיינו, אין יותר השפעה אלוקית על הנביא, אלא ההשפעה כולה נמצאת בדברי הנבואה שכבר ישנם בתוך התורה שבכתב והתורה שבעל פה. וכשחכמים מכאן ואילך, מהסיום תקופת הנבואה עד סוף ההיסטוריה, כשחכמי התורה ילמדו את התורה, אז יהיה להם יכולת נבואית מתוך התורה שהם למדו. כלומר, לא נבואה שמגיעה מבחוץ, אלא נבואה שמגיעה מבפנים. בואו נראה שוב את הגמרא הזאת. אמר רבי עבדי מדמין חיפה, מיום שחרם בית המקדש ניתלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. את הוא חכם לאו נביאו, הכי כאמר. אף על פי שניתלה מן הנביאים, מן החכמים לא ניתלה. לא רק זה, אמר המאמר, וחכם עדיף מנביא. כי הנביא מקבל מבחוץ, החכם מפתח יכולת נבואית מבפנים באמצעות התורה שהוא למד. חכם עדיף מנביא. הוא מביא פה ראיה מפסוק שכתוב, ונביא לבב חוכמה. אומרים, הנביא הוא כמו החכם. מי נתלה במי? הוא אומר, קטן נתלה בגדול. אז הקטן זה הנביא והחכם זה הגדול. אומר הרמב"ן, דברים מאוד מהותיים, אומר הרמב"ן שמה במסכת בבא בתרא. אלא אחי כאמר, אף על פי שניתלה נבואה מן הנביאים שהוא המראה והחזון, נבואת החכמים שהיא בדרך החוכמה לא ניתלה, אלא יודעים האמת ברוח הקודש שבקרבם. כי ברגע שהם לומדים את דברי התורה, נכון, לומדים נכון מה אלוקים אמר, הם מקבלים את היסודות שמהם יכולה לצמוח נבואה, אבל מבפנים, לא מבחוץ. כי הנבואה היא בדרך המראה והחיזיון, והחכם זה בדרך החוכמה שהוא לומד את חוכמת התורה. עכשיו תשמעו דבר מדהים. אז מה יוצא? לפי מה שלמדנו, כמו שאומר רבי צדוק הכהן, לפני הקמת הבית השני,
הייתה נבואה. וזה לעומת זה, הייתה יצרה של עבודה זרה. עכשיו מבטלים את היצרה של עבודה זרה, ממילא צריכים להחליש את העוצמה של כוחות הקדושה, לכן אין נבואה. אבל מה נשאר במקום? חוכמת התורה, שמתוכה יש לחכמי התורה נבואה. אוקיי, ומה יעמוד נגד זה? איפה הזה לעומת זה? עכשיו מה יהיה לעומת? לעומת הנביאים היו עובדי עבודה זרה והמחשפים והכל וכל אלה ש... עכשיו יש חכמים, אין נבואה, יש חכמים. מה עומד כנגד חוכמת התורה? חוכמת יוון. מה זה חוכמת יוון? חוכמת יוון זה חוכמת האדם מול חוכמת האלוקים. כי היוונים היו חכמים. הם היו חכמים בחוכמת הטבע. מה הם טענו? שהאדם הוא למעשה, אם הוא יצליח להשכיל, לחשוב בצורה מסודרת, לאסוף ידע, הוא יוכל לשלוט בעולם. זה בעצם כל הרעיון של הפילוסופיה היוונית. הם גילו התאמה בין יכולת של חשיבה מסודרת של השכל האנושי לבין הטבע וחוקי הטבע, ואם השכל האנושי יחשוב נכון ויזהה את חוקי הטבע, הוא יוכל לרתום אותם אליו, ובצורה כזאת לשלוט ולנהל ולשפר את איכות החיים שלו. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר כפירה שלא תתואר במציאות האלוקים. דהיינו, בואו נבין. היוונים שלפני הפילוסופיה, היוונים שלפני אריסטו, אפלטו, סוקרטס ואחרים, היו עם פגני, עובד אלילים כמו כל העמים האחרים. עובדי אלילים, עובדי עבודה זרה, עבדו כוחות כאלה או אחרים, כל מיני, עובדי כוכבים ומזלות. חל שינוי מאוד דרמטי אצלהם בזמן הופעת הפילוסופיה היוונית. הפילוסופים היוונים כאמור ביטלו את החשיבות של האלילות והאלילים. מה הם עשו? אבל שימו לב מה הם עשו, הם עשו דבר מאוד מעניין. הם אמרו, למה שהאדם ישתחווה או יתבטל כלפי כוחות רוחניים שאף אחד לא יודע מי הם ומה הם ואף אחד לא ראה אותם, כל מיני אמונות שהיו, כן? לא עוד. אנחנו מהיום נהיה אדונים לגורלנו, אנחנו לא משתחווים לכוחות זרים. למי אנחנו כן משתחווים? לעצמנו. הם לקחו את האדם ושמו אותו במרכז העולם. מי זה האדם? האדם זה השכל שלו, זה הפילוסופיה, היופי שלו, הכוח שלו, זה בעצם כל הפילוסופיה היוונית על רגל אחת. במילים אחרות מה שהם עשו, זה שהם עשו טרנספורמציה לאלוהים. אלוהים זה כוח. אז במקום האלילים שלהם, שהיו אצלהם בתרבות שלהם כמו אצל עמים אחרים, הם החליפו עכשיו את מוקדי הכוח ואמרו, האלוהים זה לא כוחות רוחניים שנמצאים מחוץ לאדם, האלוהים זה האדם בעצמו. וזה הבסיס של המושג שנקרא הומניזם. הומניזם, זה בא מהמילה human. האדם הוא האלוהים. השכל האנושי הוא המקסימום, אין מעליו שום דבר. תפסיקו להתבטל בפני כוחות שאתם לא ראיתם אף פעם, שאתם טוענים שהם מעל השכל. אין דבר מעל השכל האנושי. זה הדבר שנקרא הפילוסופיה היוונית. המחלוקת ולמעשה המלחמה הנוראית שהייתה בין עם ישראל לבין יוון, הייתה בין עם ישראל לבין תרבות יוון, לבין חוכמת יוון, כאשר מה שעמד פה זה מול זה, זה חוכמת האלוקים, שזה התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בסיני, מול חוכמת האדם, חוכמת הפילוסופיה היוונית, שאמרה השכל האנושי הוא הפוסק האחרון, אין מעליו שום דבר, כל היתר זה שטויות. זה היה הסיפור. פה הייתה התנגשות בין שתי תפיסות עולם, שזה התחיל שם וזה לא נגמר עד היום. עד היום. הרי הפילוסופים היוונים הם אלה שבנו את התשתית למדע המודרני של ימינו. ומה טוען המדע המודרני של ימינו? כמובן, יש אנשי מדע דתיים או שמאמינים באלוקים. עדיין, רוב המדע כל כך שיקור, כוח. מהגילויים המדעיים ומהיכולת לשלוט באופן מסוים בחוקי הטבע, שהרבה מאוד אנשי מדע הם אתאיסטים.
לא מקבלים שום כוח, אין כוחות בכלל, לא אלוקים, לא ריבונו של עולם שלנו, ולא שום כוח אלילי. כל זה מבחינתם זה הבלים ואמונות תפלות. וככה הם מלמדים. עד היום ככה זה המוטו באוניברסיטאות, חוץ, כמובן, בארצות הברית בעיקר, יש הרבה מאוד אנשי מדע דתיים. לא יהודים דווקא, נוצרים, אבל דתיים. הם מאמינים בכוח עליון. הם מאמינים שהכל לא מתחיל ונגמר במעבדה. בלבורטורי. יש משהו מעל. אבל התפיסה העולמית של המדע, באירופה בעיקר, היא כפירה טוטלית בכל דבר רוחני. הם טוענים שזה שטויות, זה הבל הבלים. כל דבר שהשכל האנושי לא מצליח לתפוס ואי אפשר, אין לו היגיון אנושי, אין לו מקום במציאות, הוא פשוט איננו, לא קיים. מה שקרה זה דבר מרתק, ושימו לב, זה עוד נהיה עוד הרבה יותר מעניין, הרבה יותר מורכב. קודם כל, מול ביטול הנבואה, אבל המשכתה של הנבואה ברמה של החוכמה, במעבר בין תקופת הנביאים לתקופת החכמים, שמתחילה בשמעון הצדיק, במקביל, בעולם הגוי, יש ביטול של חכמי יוון, כל כוח רוחני איזשהו, ובמקום זה, העלהת הפילוסופיה. הפילוסופיה היא האלוהים החדש. השכל האנושי. עכשיו, יש זה לעומת זה. בתקופת הנבואה, מה שעמד מול זה כוחות נגטיביים של כישוף עבודה זרה, מול הנבואה. עכשיו אין נבואה, יש חוכמת התורה, מול חוכמת התורה באה חוכמת הכפירה. שהיא חוכמה, אבל היא חוכמה שלוקחת את הטבע ואומרת, אין שום דבר מעבר לטבע. אין יוצר לטבע, אין כוח שמנהל את הטבע. הטבע בעצמו הוא הדבר. זה קרה, זה תהליכים, כן? עכשיו בואו תראו מה עוד קרה. מה שקרה זה שהתחילה כפירה בתוך עם ישראל. וזה התחיל עם הקמת הבית השני. בואו תראו דבר מעניין. הרמב״ם, בהלכות עבודת יום הכיפורים. שם הוא כותב את זה בפרק א', הוא מצטט את הגמרא במסכת יומא. אבל כך הוא פותח את ה... בפרק הראשון, כך הוא מזכיר בפהלכה ז'. בימי הבית השני צץ המינות בישראל. מינות זה כפירה. למינים ולמלשינים. למה קוראים להם מינים? כי הם יהודים שהם פרשו מן היהדות והם מינים. מינים זה לא, אי אפשר לקרוא לו יהודי, הוא מין. מין, הכוונה הוא מין אחר, הוא סוג אחר. מתי זה התחיל? מתי זה צץ? מתי זה התחיל לפרוח? בימי הבית השני. בימי הבית השני צץ המינות בישראל ויצאו הצדוקים. מהרה יובדו. ככה רמב"ם מתפלל ואנחנו מצטרפים לתפילתו. הצדוקים. שאינם מאמינים בתורה שבעל פה. עכשיו הוא מביא את זה בהלכות יום הכיפורים, כי זה נפקא מינה לעבודת הכהן הגדול בתוך קודש הקודשים. לא משנה עכשיו, לא ניכנס עכשיו לעניין של ההלכה הספציפית הזאת. אבל מה שהוא אומר כאן, זה שהצדוקים התחילו, התנועה של הצדוקים והביתוסים, כלומר המינים, הכופרים הראשונים, במה הם כופרים? בתורה שבעל פה. אז שימו לב איך זה עובד. קודם כל, לא כופרים בהכל. הם לא כופרים בכל התורה. יש תורה שבכתב, אבל עכשיו הם אומרים, הפרשנות של התורה שבכתב היא אינדיבידואלית. כל אחד יכול לפרש אותה איך שהוא רוצה. אין איזה סמכות של רבנים שיפרשו. אלא כל אחד יכול לקרוא את התורה ולהבין ממנה מה שהוא רוצה. כמובן, שאם זה אפשרי, אז אין תורה. וכל אחד יש את התורה שלו. כל אחד יכול להמציא מה שהוא רוצה ולהלביש את הרעיונות המעוותים שלו על פסוקים בתורה. זה נקרא שהם כופרים בעיקר. אחד מ-13 עיקרים, זה תורה משמיים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. מי שכופר בתורה שבעל פה, הוציא את עצמו מכלל ישראל, ככה רמב"ם בעצמו אומר, הוציא את עצמו מכלל ישראל ואין לו חלק לעולם הבא. הצדוקים הקימו תנועה. מתי זה התחיל? ומי היו הצדוקים? אז בואו נראה. מי היו הצדוקים? הנה, בואו נראה. המשניות הראשונות של מסכת אבות. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, הזכרנו את זה קודם, הנביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה, שזה הפורום של 120, לכן זה היה כנסת גדולה, כי הסנהדרין בדרך כלל זה 70, כאן היה פורום של 120 שבראשם עומד עזרא. שמעון הצדיק, המשנה השנייה, היה משיירי כנסת הגדולה. כאמור, הוא היה בתוך אנשי כנסת הגדולה שלא היה נביא כבר, הוא לא היה מן הנביאים, והוא בעצם מתחיל את התקופה החדשה של מה שנקרא חכמים. יש נביאים ויש חכמים, או תנאים.
בלשון המשנה. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, הוא היה אומר וכולי, ועכשיו בואו תראו את המשנה השלישית, כי שם מתחיל הסיפור הנורא. אנטיגונוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. אנטיגונוס היה ראש הסנהדרין, נכון שהשם שלו הוא שם יווני, אבל הוא היה יהודי צדיק, הוא היה מהמקום שנקרא סוחו. אנטיגונוס איש סוחו הוא היה עמד בראש הסנהדרין. כבר חזרנו למצב של 70 כבר משמעון הצדיק. אנשי כנסת הגדולה היה דור אחד של עזרה. אחר כך חזרנו ל-70 חברים שיש נשיא הסנהדרין ו-70 החברים בסנהדרין. אז כאמור, שמעון הצדיק קיבל מעזרה, הוא היה נביא, היה, לא היה נביא, הוא היה כהן גדול אחרי עזרה והיה גם ראש הסנהדרין אחרי עזרה. מי היה ראש הסנהדרין אחרי שמעון הצדיק? אנטיגונוס. הוא היה צדיק אנטיגונוס, אפילו שהשם שלו הוא שם יווני. אנטיגונוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. מה הוא היה אומר? הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ויהי מורא שמיים עליכם. הדברים האלה שהוא אמר, התקבלו בצורה לא טובה אצל שניים מתלמידיו. הם לא הבינו אותו נכון. וכתוצאה מזה, הם הקימו באופן ממוסד את מערכת הכפירה הראשונה בתוך עם ישראל. בואו נראה איך זה כתוב. הרמב״ם בפירוש המשנה על המשנה הזאת. והיו לחכם הזה, לאנטיגונוס, שני תלמידים. שם האחד צדוק ושם השני ביתוס. וכאשר שמעו שאמר זה המאמר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, יצאו מלפניו אחרי השיעור, ואמר האחד לחברו, הנה הרב אמר בפירוש שאין לאדם לא גמול ולא עונש ואין תקווה כלל. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. זאת אומרת, אל תצפו לקבל פרס על מה שאתם עשים, עשיתם אם אתם אנשים טובים, אם אתם מתנהגים נכון. כי לא הבינו כוונתו. ושמח האחד מהם ידי חברו, אחד חיזק את ההבנה השגויה הזאת של חברו, ויצאו מן הכלל והניחו את התורה. התחברה לאחד כת אחת ולחברו כת אחרת, וקראו מחכמים, צדוקים וויתוסים. מה הם עשו? הם כפרו בתורה שבעל פה. בואו תראו את המקור של דברי הרמב״ם, בברייתא באבות דרבי נתן. הנה, הברייתא באבות דרבי נתן, פרק A, משנה ב'. אנטיגונוס איש סוחו היו לו שני תלמידים, זה לשון הברייתא, שהיו שונים בדבריו, והיו שונים לתלמידים, ותלמידים לתלמידיהם. עמדו ודקדקו אחריהם ואמרו, מה ראו אבותינו לומר דבר זה? אפשר שיעשה פועל מלאכה כל היום ולא ייטול שכרו ערבית? אז מה פירוש? אל תהיו כמשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא, אילו היו יודעים אבותינו שיש עולם אחר ויש תחיית המתים, לא היו אומרים כך. עמדו ופרשו מן התורה, ונפרצו מהם שתי פרצות, צדוקים וביתוסים. צדוקים על שום צדוק, ביתוסים על שום ביתוס, והיו משתמשים בכלי כסף וכלי זהב כל ימיהם. הם אמרו, יש עולם אחד, בוא נהנה כמה שניתן, לא מפני שהייתה דעתם גסה עליהם. זה לא שהם היו גאוותנים, הם רק אמרו, אלא הם עשו את זה כריאקציה כביכול למה שהם חשבו שהיא תפיסת הפרושים. אלא צדוקים אומרים, מסורת היא ביד הפרושים שהם מצערים את עצמם בעולם הזה, ובעולם הבא אין להם כלום, אין עולם הבא. לכן, שיטת החיים שלנו תהיה בדיוק הפוכה, לא לצייר את עצמנו בעולם הזה, ליהנות כמה שניתן, לקיים את התורה שבכתב, כמו שאנחנו מבינים אותה, בלי המסורת שהתקבלה, וככה הם יצרו קאט בתוך היהדות של כפירה, הצדוקים והביתוסים. מתי כל זה קורה? אחרי, ממש, הדור השני, שאחרי שמעון הצדיק, דהיינו בתחילת ימי הבית השני. וזה מה שהרמב״ם אומר, בתחילת ימי הבית השני צץ המינות בישראל. שימו לב מה כאן קרה. יש לנו עכשיו, אין נביאים, אבל יש חכמים, חכמי התורה שמקבלים את התורה, ויש להם רוח הקודש מתוך התורה שבקרבם, כמו שהרמב״ם אומר. בעולם יש את תרבות יוון וחוכמת יוון, שכופרת באלוקים ואומרת, השכל האנושי פותר את כל הבעיות. מקבילה לחוכמת יוון בתוך היהדות, זה צדוק וויתוס, שמקבלים כאילו את התורה שבכתב, אבל בלי הפרשנות של החכמים, ושוב, באופן מסוים, מבחינה אידיאולוגית, הם מצטרפים במסוים לחוכמת יוון. שמה אומרת חוכמת יוון? אני אחליט. השכל שלי קובע. לא מה שאני מקבל מהחכמים, אני קובע. זה לא נגמר פה. זה התפתח 200 שנה אחר כך להופעת הנצרות. מה עשתה הנצרות?
עכשיו צריך לדעת שבנצרות היו שני שלבים. השלב הראשוני הייתה קאט בתוך היהדות. ישו, ימח שמו וזכרו, היה יהודי. שהיה כאילו אדם רוחני ומורה הוראה, אבל הוא זלזל בפרושים, והיו לו השגות עליהם, והוא בעצמו, היו לו תלמידים יהודים. רק אחרי מותו, פאולוס לקח, ראה שהיהודים דחו את כל השיטה של רבו, או של מישהו החזיק ממנו, הוא לא ראה אותו אפילו, הפאולוס את ישו. רק אחר כך הוא התחיל להאמין בו. בכל מקרה, אחרי שעם ישראל נתן בעיקה לנוצרים, לנוצרים היהודים, דהיינו ישו ותלמידיו, פאולוס לקח עכשיו את כל התיאוריה, זאת אומרת, זה לא יעבוד אצל היהודים, בוא נייצא אותה לגויים, וייצאו אותה לגויים. מה עשתה הנצרות של פאולוס? בדיוק אותו דבר, רק מבחינה דתית. מה עשו הפילוסופים היוונים 200 שנה קודם לכן? הם אמרו, אין כוחות רוחניים, אנחנו קובעים, האדם הוא האלוהים. מה עשתה הנצרות? לקחה אדם ועשתה אותו אלוהים. זה אותו דבר. האדם הוא האלוהים. אבל הם נתנו לזה עכשיו דתיות מזויפת. אבל זה דתיות, למעשה זה כפירה. זה כפירה יותר מסוכנת מהכפירה של הפילוסופיה. כי הפילוסופיה באה ואומרת אין בכלל אלוהים. הם אומרים, יש אלוהים, רק הוא אדם. עדיין, זה כמובן, הכל שקר. עכשיו בואו תראו מה קרה, הדבר הנורא, וזה פחות או יותר נצטרך לסיים כאן, למרות שהדברים עוד נמשכים ונמשכים. ההתייבנות התחילה מהצדוקים והביתוסים. הצדוקים והביתוסים אמרנו, מבחינה עקרונית, עשו בדיוק מה שעשתה הפילוסופיה, מה שעשו הפילוסופים לתרבות הפגנית. אנחנו נקבע, לא כוחות מעלינו. אז הצדוקים והביתוסים בתחילת הדרך עשו את זה, כאילו אנחנו כן מקבלים את התורה שבכתב, רק את הפרשנות אנחנו ניתן. תודה רבה, אם אתם נותנים את הפרשנות, אז אין תורה שבכתב. אתם הרי קובעים מה התכנים, אז ממילא אתם... זה מסווה כאילו שהם מקבלים את התורה שבכתב, לא מקבלים כלום. אני אקבע. אני אקבע מה הכוונה של הפסוקים. ממילא זה התורה שלי. זה אותו דבר. יותר מאוחר זה הגיע למצב שבו ברגע שתרבות יוון הגיעה לארץ, כשאלכסנדר מוקדון כבש את ארץ ישראל, אז הצעירים היהודים כבר הלכו עוד צעד אחד קדימה, וקיבלו וחיבקו את תרבות יוון ואת חוכמת יוון, וזאת ההתייבנות. אז אם אתה לוקח בחשבון את כל התהליכים האלה, לפני הקמת הבית הראשון, נבואה מצד הקדושה, כישוף, עבודה זרה מצד הטומאה, כשבונים את הבית השני, התנאי היה לבטל את היצר של עבודה זרה, ממילא מתבטלת גם הנבואה. במקום הנבואה יש חוכמה, חוכמת התורה, באים מול חוכמת התורה, גם היוונים עם הפילוסופיה היוונית, עם חוכמת יוון שהיא כפירה במציאות האלוקים בכלל, בתוך עם ישראל זה הצדוקים והביתוסים, יותר מאוחר זה תהליך התייוונות מסיבי, שמגיע עד לסוף התקופה של היוונים, כאשר יש רק כמה כהנים, מתתיהו ובניו, שמבינים בכלל שיש, שיש מקום למרד ומלחמה נגד היוונים. כל האחרים מאוד אוהבים את היוונים, הם מיוונים לחלוטין, הם מתייוונים לגמרי. העוצמה המדהימה של חנוכה, של נס חנוכה, זה שהקדש ברוך הוא הציל אותנו בעקבות המרד הזה של החשמונאים. הקדש ברוך הוא נתן להם את הכוח, הם לבד לא יכלו לעשות כלום. כאמור, הם היו חלשים והם היו מעטים. ואת הנס לא הם עשו, אלא הקדוש ברוך הוא עשה. הוא מסר את הגיבורים הרבים ביד החשמונאים החלשים והמעטים, כדי להציל את עם ישראל, להציל את היהדות, אחרת לא הייתה יהדות יותר. אומר הרמב"ן שהחשמונאים היו חסידי עליון, שבלעדיהם הייתה התורה משתקחת בישראל. כי הם הצליחו להשכיחה מתורתך, להעבירה מחוקי רצונך. אני לא יכול עכשיו להמשיך יותר מזה, רק צריך לדעת, כשאנחנו אומרים בברכות של הדלקת החנוכיה, הדלקת המנורה, אשר ציוונו במצוות, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה, ואנחנו מוסיפים עוד ברכה. שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
כי בזמן הזה אנחנו זקוקים לניסים האלה, כי היום המצב הוא בדיוק אותו דבר, כמו לפני מרד החשמונאים. רוב עם ישראל התייוון ומיוון לגמרי, חי כמו גוי לכל דבריו, בכל המקומות. כמובן בגולה, אבל גם בארץ ישראל. רוב היהודים בארץ ישראל הם יוונים לגמרי. הם מתלבשים כמו יוונים, הם אוכלים כמו יוונים, הם שותים כמו יוונים. כל התרבות שלהם היא תרבות יוון, זה ספורט, כדורגל, תיאטרון, שטויות. תורה, יהדות, אותנטית, מושלכת בקרן זווית, אלה שעוסקים במנודים, נחשבים לפרימיטיביים, והם המיעוט. והם המיעוט. רוב עם ישראל היום בכל העולם, רוב עם ישראל, רוב אני מתכוון רוב מוחץ. אם מבין בערך 14 מיליון יהודים שיש בעולם כולו, אולי 2 מיליון בכל העולם, 2 מיליון מתוך 14 מיליון, שומרי שבת, שומרי תורה ומצוות. בערך 1 מיליון בארץ ועוד 1 מיליון כאן בניו יורק בארצות הברית. כל האחרים או לא יודעים, הם יהודים, אבל הם לא יודעים שהם יהודים, או שהם יודעים והם לא אוהבים את זה, מתנקרים ליהדותם. ויש כאלה שיודעים שהם יהודים והם שונאים את זה, והם ממש אנטישמים, יותר מגדולי האנטישמים שהיו. יש קבוצות כאלה, גם בארצות הברית וגם בארץ. המצב שלנו הוא מצב נורא, הוא מצב שבעצם כביכול תרבות יוון ניצחה, וחוכמת ישראל, חוכמת התורה, בזויה, מבוזה, מושלכת בקרן זווית. רוב היהודים לא מאמינים, אין להם אמון ביהדות שלהם. הם מחבקים וחיים את תרבות הגויים, מיוונים לגמרי. ולכן אנחנו זקוקים לניסים בזמן הזה, כמו אז, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. והואיל ויש לזה תקדים. כלומר, זה לא הגיוני, זה נס, זה נס. שמתתיהו ובניו הצליחו להכניע את היוונים. אבל יש לזה כבר תקדים. שמעטים חלשים יכולים לנצח בעזרת השם יתברך, כמובן. רק בעזרת השם. בכוחנו אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אבל מכיוון שזה כבר קרה, אנחנו מובטחים שזה יקרה שוב. ולכן עלינו להיות חזקים, מבינים שאנחנו בגלות תרבותית, רעיונית, ובכל זאת מחזיקים באמת. ויודעים שאחינו בני ישראל האחרים הם טועים, הם התייוונו או מרצונם או בעל כורחם כי שטפו להם את המוח, וזה ממש לא המצב הטוב של עם ישראל. אבל אנחנו יודעים שהשם הוא האלוקים, שתורתו אמת. אנחנו הולכים בדרך התורה ואנחנו מבינים שאין חוקים בעולם זולת חוקי האלוקים, כל יתר החוקים הם חוקי הבל, שטויות, הבל ורעות רוח שאנשים ממציאים בדורות שונים. זה לא משנה בכלל שזה פופולרי בעולם. אנחנו אף פעם לא היינו פופולריים. היהדות, אברהם אבינו נקרא אברהם העברי, שהוא עומד מעבר אחד וכל העולם כולו עומד מעבר אחר, אבל הוא יותר חזק מכולם. למה? כי הוא באמת והם בשקר. והוא הדין. אנחנו צריכים להיות חזקים, להתחזק, ללמוד את התורה, להבין שאין עם ישראל בלי תורה, שכל בני ישראל שאינם הולכים בדרך התורה הם בדרך לאבדון מבחינה יהודית. הם מתבוללים, הם נעלמים, צר לנו עליהם. זה לא המצב הנכון. אבל אנחנו בעצם אמורים להיות תלמידי החשמונאים. ההולכים בדרכם של מתתיהו, יהודה המכבי ובניו, שהיו צדיקים, חסידי עליון, ויצאו לכל המלחמה הזאת רק כדי שחלילה היהדות לא תיעלם מן העולם. והיום אנחנו נמצאים באותו מצב, היהדות חלילה. יש לנו הבטחה אלוקית שהקדוש ברוך הוא לא ייתן שהתורה תשכח לעולם, כי לא תשכח מפי זרו. כתוב, הקדוש ברוך הוא הבטיח. יש לו את הדרכים שלקיים את זה. אבל מבחינה ריאלית, התורה הולכת להישכח. איזה הערכה יש לתורה אצל רוב עם ישראל? איזה הערכה יש ללומדי התורה? אבל זה לא מה שיחליש אותנו. חנוכה זה הזמן שאם אנחנו מבינים מה שלמדנו פה היום, עכשיו, על העניין הזה של תרבות יוון, של תופעת ההתייוונות, אנחנו צריכים להבין שמה שהיה בימים ההם זה גם בזמן הזה. ובמהרה בימינו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו, שיפרסם את האמת בעולם, ואז האמת שכל כך עכשיו מזולזלת,
תהפוך להיות שוב במרכז החיים היהודיים ובעצם במרכז המציאות העולמית עם הגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. למה לא